ينسى يقول انت تصحو ينسى يقول انت تصحو لا بيتايم اللي ما دخل اه بالل كيف ولا حط كونكتور هاي ما انت اسمه كونكتور اوكي دميت اوكي كونكتور حط ستير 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 עוד אחד שם 1v2, שחקן בי כנראה טוב, פרימה, אני אסגור אני אסגור פליי ופליי ופליי דבר איתה, מה? תשמרו, תנסה להקוד, זה נעשה ריטי תים לי פלשלוק, תנתי בו לא טוב לזה תנתי פלשלוק לבן אף אחד לא אני בפול, לא שורט, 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 בתוך השורט, בתוך השורט, טאוואב טים פלש בשור, טים פלש בשור, ותצביע אחד מפית, יש להם פעמים חסר לפית רחוק פחורה, לפחורה שלוש מין, כנראה אתה סייד כבר, אתה סייד את זהו? למעלה? Deal with this guy, he's so good at CS טוב, תראה, אני אין בוי טוב, אני אין בוי טוב, אני אין בוי טוב אין בוי טוב, קונקטור אין אחד טוב, חפתי בי אבד בום בי אבד, מופטו קיקי קירד, ביופס לבד צייד, צייד, ביופס צייד אירון פיסטול קוד מה זה פיס? Nice, what are we doing guys? There should that's be still one underpass, right? He's dead, he's dead. What is that? Connect. Oh my god, what a mess. אבירון מלחמה הצגה אחר שעשו מוק איך הכסף שלהם? איקו עכשיו early force middle, לא? highway קרוב, כן backline הוואפר הוא בסייט עוד אחד קונקטור קונקטור מת, back עוד אחד קונקטור backline הוואפר, איפה אייבי אולי אייבי וואי, זה סך תחזיק לי את הבוסט אני מפריק טוב אני מסתכל כאילו שלא נראה שאני אותי לסלם קורנה לא משסקל פסטרי Barrett? Ampa. Ampa, I'm sure. I'm only the smoke, if that's it. A play. It's a good play. I'm out of the jungle, jungle. Two up, one type fifth. Two type it.
One me. Oh my god, dude.